אז היי חברים, אני רוצה לנסות לתפוס את ההגרלה של הבוקר עם אותו חישוב. אז סתם נזכיר לכם את החישוב בסיס, זה מול העיניים. A שווה A, B שווה B מינוס A, C שווה C מינוס B, D שווה D מינוס C. אז זה יהיה החישוב הבסיסי שלנו. ויש לי גם כמה שיפורים שאני אנסה גם אותם להגרלה של 9 בבוקר. אז זה החישוב הבסיסי שהוא שווה ל-0. אז בואו נחשב אותו טיק טק. חישוב בסיס יהיה 7 נשאר 7, אס פחות 7 סופרים מאס פחות 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 פחות 7 ו7 פחות 8 זה 7. קיבלנו 7 7 8 7. קצת מוזר, כי יצא בדיוק 7 7 אז 7, כאילו מה הסיכוי ששלושה קלפים יחזרו פול באותו מקום? סיכוי נמוך, אבל בואו נבדוק באתר של מפעל הפיס. 7 7 8 7 הוא על 3, שלושה קלפים על 3 על 1 על 5 על 4. אני אוהב 4, ננסה להפוך אותו ל9, 8 5 2 9 7 7 8 10. זה אני אוהב, זה רדום, לא נשחק אותו. גם זה רדום, גם אותו לא נשחק. אוקיי, אז 7 7 זה הקלף שאני אישית הייתי מעדיף לשחק. במקום 7 7 8 7 הייתי מעיף את ה7 הזה ומשחק 7 7 8 10, כי הוא על 9, וגיבוי של צאן 3 יהיה רק 7 7 7 8. אז זה יהיה צירוף 1, 7 7 8 בצ'אנס 3 ו7 7 8 10 ברב צ'אנס. אז זה יהיה הראשון שלנו. אוקיי, ויש פה כמה חישובים שאני עם הזמן עליתי אליהם, שהם קצת יותר אמינים. אז זה חישוב שאני אוהב, שחיתי איתו כבר. בוא טיק טק נכניס אותו לפעולה. אז 7 פלוס 3 נותן לנו 10, ותמיד החישוב הבסיסי הוא לפני הכל. אז אס פחות 10 שזה מלכה, ומלכה מינוס 2 שזה ייתן לנו 10 עוד. עכשיו בסיס 7 פחות 10 זה קינג, קינג פלוס 1 זה אס. עוד פעם בסיס 7 פחות אס 8 9 10 11 12 13 14 זה 9. 9 בתור 0 אז זה שווה 9. קיבלנו 10 10. אס 9 10 10 אס 9. טיק טק נבדוק אותו לראות מה, אם הוא במקרה יושב על 9. 10 10. אני בכוונה משחק 9 כי כל התוצאות שיוצאות הן בדרך כלל נופלות על 9, הרוב, לא כולם. אוקיי, זה נופל על 0, שלושה קלפים. שלושה קלפים אנחנו רוצים על 4. לא. ככה. גם לא. 10 10 אס על 6. 10 אס 9. לא.
10, אז 9. הוא לא נופל על 9 בשום צורה. אם אני מחליף את שתי אלה, לא. אם אני מחליף את זה ואת זה, לא. אוקיי. נשאר איכשהו, נשאיר אותו. איכשהו, פשוט צריך להאמין בחישוב. 10, אז 9 יהיה הקלף השני שלנו. כבר 10 שקלים בפנים. סליחה, 15, בגלל הצירוף הראשון שהוא נשבר גם ל3 קלפים. אוקיי, נשאר לי עוד 2 חישובים. את זה עשינו. את זה גם חישוב שזכיתי איתו כבר. אוקיי. 7 קופץ ב4. 4 זה לא משנה פלוס מינוס, כי אז תמיד יהיה 4. 4 לא משתנה. אז 7, 1, 2, 3, 4 זה ילד. גם אם לכם הפוך זה יהיה 1, 2, 3, 4. תמיד יקפוץ ב4, זה ילד. אס פחות ילד. אז פחות ילד, זאת אומרת 8, 9, 10, 11 זה ילד, ועוד 4, 1, 2 זה 7, אוקיי. עכשיו 7 פחות 7 זה יהיה 8, מינוס 3, 1, 2, 3 זה יהיה קינג. 7 פחות קינג, 8, 9, 10, 11, 13, זה ייתן לנו 10, 10 ועוד 4, זה ייתן לנו אס. קיבלנו ילד 7, קינג, אס. ילד 7, קינג, אס. בואו נראה מה הסיפור שלו. ילד 7, קינג, אס. לא רע. היה לו מזמן. אוהב לבוא בתחילת חודש. סתם נשבור אותו, נראה אם הוא נופל לנו על משהו יותר מעניין. לא, הוא נשאר איכשהו. אוקיי, צריך להאמין. אז זה נשאר איכשהו. יש לנו כבר 3 צירופים לבוקר. נשאר לנו עוד. נדמה לי את זה עשינו גם. את זה עשינו. את ה-0 עשינו. את זה עוד לא עשינו. זה חישוב שאני שמתי לב שהמכונה שמוציאים אוטומט של 500, אז כבר פעמיים נפל החישוב הזה, אז נעשה אותו. אוקיי, 7 שווה ל-0 זה 7. אס פחות 7 זה 7, מינוס 1 זה אס. 7 פחות אס, 9, 10, 11, 12, 14 זה 9. 9 מינוס 3, אס. 7 פחות אס עוד פעם. 7 פחות אס, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 9. 9 נשאר 9. קיבלנו 7 אס, אס 9. 7 אס, אס 9. מה הסיפור של 7 אס, אס 9? 7 אס, אס 9. עוד 2, 3 קלפים. על 1, 3 קלפים ככה, ב-0. 3 קלפים ככה, 2, 7 אס, אס. לא, משאירים אותו איכשהו. לא מתעסקים איתו, כי הוא לא נשבר אותו. 7 אס, אס 9. אוקיי. אז זה גם יש לנו. את זה עוד לא עשיתי. את זה כבר עשינו. ואת זה עשינו גם. אוקיי. נשאר לנו עוד את זה. עוד חישוב שעבד לי בעבר. טיק טק נשבור אותו. 7 ועוד 3 זה 10. אז פחות 10. זה מלכה. ועוד 3 זה 7. 7 פחות 7 זה 8 מינוס 2 זה אס. 7 פחות אס, 8, 9, 10, 4 זה 9 פלוס 2 זה ילד. קיבלנו 10, 7, אס ילד. 10, 7, אס ילד.
בודקים. כל צירוף צריך לבדוק שהוא יהיה רדום. שכחתי, 10, 7, אס ילד. 10, 7, אס ילד. 1, 3 קלפים. 0, 3 קלפים ככה. 1, 3 קלפים ככה. 5, 1. אס ילד, סליחה. אוקיי, גם לא נתעסק איתו איכשהו. אוקיי, אז יש לנו 10, 7, אס ילד, 7, אס, אס, 9, ילד 7, קינג, אס, 10, 10, אס, 9, וחישוב בשיא שנתן לנו 7, 7, 8 בצ'אנס 3, ו7, 7, 8, 10 ברב צ'אנס. אז כן, חברים, אז זהו למעשה מה שאני הולך לשחק בבוקר. מקווה שאהבתם. פה אתם יכולים לראות יום שישי את הקפיצות שהיו. סרטטתי לי כבר שאולי אני שישי הבא להשתמש בקפיצות האלה, אבל נראה. בינתיים חבר'ה, שיהיה בהצלחה. מקווה שאולי מחר נצליח לזכות במשהו. עד אז תהיו חזקים, תשארו חדים, ואם יש לכם רעיונות לגבי החישוב, תרשמו לי, מעניין אותי. יאללה ביי.